zum Tod. Jetzt bitte mit Anchazak Mochel Or. Hashem Tov, Ahav Or. Ma Amila Ikarit Ba Kinui Azeh Bashem Tov. Hayu Ba'alei Shemot Bifnei Bashem Tov. המיוחד של אבא השם זה המילה טוב. אבא השם טוב הוא עצמה טוב. יש לו טבע, טבע הטוב להיטיב. בביטוי אבא השם טוב, כל מילה זה כנגד אחד מהעמודים עליהם העולם עומד. טוב, נתחיל מהסוף. טוב זה גמילות חסדים. זה לעשות טוב, טוב כפשוטו, מעשים טובים. לעזור ליהודי, לעזור לאנושות. שם, המילה שם זה תורה, זה עמוד התורה. כל התורה כולה היא שם של הקדוש ברוך הוא. מה זה בעל? בעל זה בעל תפילה. בעל זה להיות בעל הבית. כתוב שצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. הקדוש ברוך הוא גוזר צדיק מבטל איפה, באיזה הקשר, באיזו עבודה, בעבודת התפילה שלו. אז אם כן, אצל אבא השם טוב, הכל מתחיל מהתפילה, מכוח התפילה של הצדיק. זה הבעל, השם זה התורה שלו, התורה החדשה זה גם, הכל זה טוב, הכל זה כפולות של טוב. ובסוף, הטוב זה פשוט לעשות טובה היהודי לזולת. ואהבת רעך כמוך, כמו שזה בא לידי ביטוי בפועל ממש.